צלמים אוזניות כולם. אנשים שלא חברים, כולם. אנחנו ברן מתודי. אנחנו עושים חזרה עם מצלמות. עושים חזרה עם פליינים. תודה. אין בעיה. אנחנו ממש ברן מתודי, מיד מתחילים. כולם למקום ושקט, זה יהיה קצר וקולע. This is your camera. יש? אני כאילו נתן. ובניה פה. מהר מאוד לחנוצ'קה, אין הרבה זמן. בדיוק. נתחיל בלעדיו, מה אתה אומר? יאללה, בבקשה. ערב טוב לכם. לירן אמור לשמוע. לא נותנים טקסט מלא, כן? לא, טה, בהרבה בלה בלה בלה. קהל נכבד שלום. קהל נכבד, צופים ומאזינים יקרים, תודה רבה שאתם איתנו, שלום לכם. בערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה תשפ"ה, אנחנו מתכנסים יחד כאן, ברשת 13 גלגלצ, גלי צה"ל, במרכז עינב בתל אביב, לעצור את השעה. נכון, יש לה קול מדהים. כשאנחנו נעשה את זה כמובן תסתכלו על המצלמות, נכון? תנו לנו איזה 2 דקות למצלמות, מכוונים עליכם CCU פליז, ותמשיכו. זו המצלמה. That's the camera, בול. קהל נכבד, צופים ומאזינים יקרים, שלום לכם. את התוכנית אני מבקשת להקדיש לזכר שלמה מנצור, שורד השואה, שנחטף מביתו בקיבוץ כיסופים ב7 באוקטובר. שלמה היה החטוף המבוגר ביותר. אחרי 513 ימים התקבלה הודעה כי נרצח בשבי. גופתו הוחזרה במסגרת העסקה האחרונה והובא למנוחת עולמים באדמת קיבוץ כיסופים. לזכר שלמה מנצור, האיש עם החיוך המתוק והשפם המפואר. יש לנו עדיין 59 אחים ואחיות להחזיר הביתה. עד האחרון. היוזמה המרגשת הזאת, זיכרון בסלון, היא הפכה למסורת ישראלית. זה מתחיל בסלון אחד בבית פרטי בשנת 2011. לא נותנים את כל הטקסט עכשיו? אפשר לרוץ? כן, זהו. אנחנו בהצגת הפרויקט. לשאת את זיכרון השואה. בדיוק. הצגת הפרויקט, פסקול שלישי. לפני 2 בדיוק נולד שיתוף פעולה מיוחד בין זיכרון לסלון לגלגלצ, תהליך שהוביל ליצירת האלבום פסקול שלישי. 22 אומנים נפגשו עם שורדי שואה ואנשי רוח, ומתוך המפגשים האלה נולדו 14 שירים חדשים ומרגשים. אחרי 7 באוקטובר, השירים האלה קיבלו עומק ומשמעות נוספים, כאלה שלא תמיד אפשר להסביר במילים. הערב אנחנו מארחים בסלון שלנו את האישה המופלאה הזאת, חנה גופרית. היי חנה. לא להפריע בבקשה. רגע. חנה, את רוצה מיקרופון? יש לה. אבל אנחנו קודם מדברים על תהליך יצירה של אומץ ולאהוב, נכון? כן. נגיד רק שלום לחנה ולכולם. כן, בוודאי. ואז חוזרים. בדיוק, אין בעיה, תמשיך, בבקשה. שלום חנה, שלום לכם. היי, גברים, נשים וטף. שלום לכולם. שלום. אנחנו מסתכלים לאן אגב? אלינו. למלכים. אנחנו בסלון. בדיוק, בסלון למלכים. עלייך. וחנה על כולם מסתכלת. על המצלמה כאילו. עלינו, רק על שנינו. שום דבר לא אנחנו חשוב, נהיה לבושים יותר יותר מעומר יפה. ירדני. אנחנו נהיה לבושים יותר יפה. מה עכשיו? את הערב נפתח עם השיר אומץ לאהוב, שנכתב על ידי אליאנה תדהר, בני ברבי, ריטה, אלון עדר, דורון מדלי וליברן. אחרי המפגשים עם שורדי השואה, ישבו היוצרים בחדר ושאלו את עצמם מאיפה בעצם הכוח להמשיך. שורדי השואה איבדו את המשפחות שלהם, התרחקו מהחלומות שלהם, אבל בסוף הצליחו למצוא אור בקצה הסיוט. אחרי כל השבר והאובדן, איך הם מצאו את האומץ להאמין ולהתאהב מחדש? את אומץ לאהוב יבצעו הערב אליאנה תדהר ובני ברבי. אז יש VTR ועוברים אליכם. כן. איכשהו. הם מתחילים, הם עשו את הבלנס. וואו. טה-נה-נה-נה, סיימנו. שיר קצר. זה יחסית. כן? עומר פונה לחנה. רגע, איתן, שנייה. לכולם? לא. רק ב-FB, אבל הם לא מחוברים כעת. חשבתי שזה שיעור פילאטיס אחד ארוך. אני דווקא גם מכיר. זוקפי הגב שלי כבר התייאשו. קורא לזה פלדינקרייז.
מצלעות ויהיה לנו מעברון. לקחת כזה נשימה, ולתפור את זה. סבבה? כן, כן, הוא הבין. המעברון בפנים? זאת אומרת, מוקלט היום? לא. סבבה. ייכנס גנם. נאמר. סיימנו עם אומץ לאהוב. זה בגדול אות בשבילכם ובשביל הנגן להתחיל שנייה אחרי שאנחנו מסיימים. בול. בגלל זה היה חשוב שהנגן פה וידע קיורים. אני אסביר לו, אני אגיד לו. סיימנו אומץ לאהוב, בבקשה רבותיי. אפשר. לפני כמעט 15 שנה, בסלון הראשון של זיכרון בסלון, ישבה אישה אחת, מעוררת השראה, קוראים לה חנה גופרית. היא שורדת שואה, ועכשיו היא לשמחתנו יושבת בסלון הזה איתנו. היא ישבה אז וסיפרה מול עיניים דומות את הסיפור שלה. הערב היא ממשיכה לספר בעוז ובחסד את אותו הסיפור ששייך לדור שלם. אז קודם כל שוב תודה שאת איתנו חנה, והבמה שלך. תודה שהזמנתם אותי. לכבוד לי. חנשה, פה יש לך ממש 10 דקות. שעוברות 5 דקות, ועומר מניח לך לתאר. אני יכול מההתחלה כבר להניח עלייך את בגדול כזה 10 דקות, אם אנחנו נעבור לזה אני איכשהו אסתמל לך, אבל חשוב שתרגישי בנוח תוציא. את הכי חשובה לנו. תקשיב, 10 דקות זה המון. כן? אני יכולה 10 דקות לקבל, אין לכם מסך. מסך. תגידי שעברו כבר 5 דקות, פשוט יניח וואו. אני גם אסתמל. בסדר שלא עוד 5 דקות. אוקיי, בסדר גמור. רואים אותה ב100% כל ה10 דקות או שהיא מכוסה איכשהו? לא, אז אם אפשר... אם אפשר לתת לי באוזן, אני לא יודע אם בני שומע אותי, אם היית שומע. רק שנייה. חנה, אני רוצה רגע שנעשה חזרה עם המיקרופון איך שאת מחזיקה וווליום, תדברי קצת. אוקיי. מה שלומך? אוקיי, שלום לכם. שלום. איזה יום, איבדתי את הטלפון שלי. אוי ואבוי. אבל הוא חוזר אליי עוד מעט. באמת יש לו GPS? הוא בא לבד? לא, בעזרה גדולה. איזה כיף. החברות עוזרות. איזה כיף. מישהו מצא. והבן שלי מירושלים ילד טוב. כשהוא מסיים את יום העבודה שלו, כמו אצל אימא פולניה, מצלצל לי זה סבבה להגיד לה להכי קצת. מה שלומך? ופתאום, כן, זה מספיק. אוקיי, ופתאום הטלפון מצלצל אצל מישהו אחר. רגע, אני יכול וככה גילי. שימי דבר. אני צריך ממנה את החלק קטן של הסיפור, כי הסיפור לא יהיה בטונציה כזאת. חלק מהסיפור? כן, כי הוא היינו רוצים איזה 60 שניות של הסיפור. אז אנחנו בודקים את הלבלים. בבקשה. שקט כולם, אנחנו בחזרה בבקשה. בבקשה, חנה. עליתי ארצה ב-1949, בחודש ינואר. זאת אומרת שהמדינה שלנו, מדינת ישראל, הייתה קטנה, רק נוצרה. מושלם, אני חייב לזוז, היית מושלמת. רוצה לשמור את האנרגיות שלך? יש לך חיוך כובש, את מדהימה. טוב לנו שירי? בואו נמשיך. אם אפשר שהנחת היד תהיה מכוסה כדי שזה יהיה מנומס יותר. אפשר להגיד לי עכשיו מכוסה ב5 דקות? לא, אבל גם לא עושה את זה. זה יהיה 9, יהיה 11, שלא נבלבל אותה, ניתן לה לזרום. אני אוהב אותך, אבל הן הבוסיות שלי. צודק. לא, כולם עשו לי סימנים, אבל אני לא רואה כל כך טוב מרחוק. בסדר, אנחנו נסתדר. ויד אומר יש לך עוד 5 דקות. אוקיי. כן? זה לא... תראה, 10 דקות זה המון. אפשר להכניס עולם ומלואו. אני אקח בחשבון, תעשו לי סימנים. מעולה. אחרי 5 דקות אני אעשה לך דבר כזה. מושלמת. בבקשה, בואו נמשיך. יופי. הצגת תהליך פעם. כן. חנה, תודה רבה שחלקת איתנו את הסיפור שלך. והסיפור הזה בדיוק היווה את ההשראה לשיר הבא שנשמע. קוראים לו פרפר. כתבו אותו אליאנה תדהר, קרקוקלי ובניה ברבי, יחד עם פטריק סבג, וזו זכות ענקית לשמוע אותו כאן הערב בנוכחותך. מתרגשת מאוד. שתגידס, עשינו עליו ככה, חזרנו, בבקשה. בשיחה. כן, מפה, הם עשו את הבאלנס, הם יודעים איך להמשיך. אליאנה הגיטריסט. הגיטריסט מנצח את כולנו בסיגריה. אני אתדרך אותו סיגריה. בבקשה. אני פונה פה לאליאנה אחרי השיר. שיחת סלונים. יש שיחה, זה נכתב לפני 7 באוקטובר, ובעצם ההיסטוריה חוזרת וחזרה, והעולם שלנו התהפך ב7 באוקטובר. וגם את השתנית והפכת להיות אימא, ואני אשאל על זה.
איזה כמה מילים. גם על החיבור הזה להביא חיים לעולם, אבל להתעסק בזיכרון של משהו חשוך מאוד וכואב מאוד, ומתוך גם פחד שיחזור, והנה קרה לנו כזה אסון, לדבר על זה, זה 4 דקות של שיחה. בטח, בטח, זה שיחה ביניהם, אין בעיה, כן, כן. וגם אני אפנה גם לבניה, כאבא צעיר, כי אני מרגישה